ואני עוד פעם עם אורי. היום אנחנו עם המוצר נורה. שגם היא נורה רעיון. רוצים לראות איך? לא. כן. לא כדאי. אז תסובב. לא. אז מתחילים. אתם יודעים שזה יכול להיות גם נורת מנורה. כאילו יש לזה טעם של מנורה. כמו מנורה. כן, רוצים לראות משהו שאבא שלי החליף איתו. שנדבקת לכאן. לא כדאי, כי זה... תורידי את זה. תורידי. אני אראה לכם מה אבא שלי תיקן, והוא הוציא את זה. בואו איתי. נכון, הבית שלי מהמם? תגידו לי בתגובות אם זה מהמם. נכון, מהמם? שימו לב את הנורה הזאת מעל. כן, וזה לא כזה... זה היה עם זה וזה היה צהוב, לא כחול כזה. למרות שאתם רואים. להדליק את האור ולשים את המנורה ונראה איזה צבע יוצא לנו בדיוק כמו שעשינו. לא. כן. לא, אחרי זה תתחשמלי. טוב, אז מי שעצר את זה, כמובן, אתם יודעים. בן פרנק. בטוח. אז כמו שאמרתי, אז הוא לקח עפיפון. עפיפון. וגם, איך קוראים לזה? מפתח. חיבר את המפתח לעפיפון, הלך לברקים, והוא כמעט התחשמל. אז זה היה הכל. בואו!